How the hell do we wind up like this? And why weren't we able to see the signs that we missed? And try and turn the tables. I wish you'd unclench your fists and unpack your suitcase. Lately there's been too much of this, but don't think it's too late. Lately for me, and you say that this guy of ours is not sweet at all. שתבואי אליי לפעמים, ואני רוצה שאת תזכרי אבא שלנו. מה את עושה? תגידי לי, מה את עושה? תחינה, לא יותר פשוט לסחוט את הלימונים בלי ה... באמת שזה נראה לי שכן, נראה לי שצבא שלך. למה אני מסתגלת אותו? איפה עדי? בצד ימין שלך, עכשיו. עדי? אה! עוד? מאוד שאני קטנה בשביל. הבאתי לך יין לבן. נכון שאת חושבת עליי כל הזמן? כל היום. כל היום, כל הלילה. כל אחר הצהריים. 24/7, 20 hours in day. איך הם אומרים בחותנת? נהרס, דיבלת אותי עם המצלמה. הדבר היחיד שאני אוכלת, זה ווודקה. אין בעיה, אז וודקה לא אוכלים, וודקה שותים, זה דבר ראשון. איזה כיף, תודה. אומר לעצמי, הרבה זמן עבר, חדשות לא טוב. אף לא הגעתי לזה. לא, אני. גם הוא לא הגיע לזה, אני סתם רשם. תסתכל. מה שנשאר, זה מה שנשאר. רק כמה רגעים, הרבה בדמיון, מעט בחיים, זה מה שנשאר. אני מדליק את האור, אומר לעצמי, מחר זה מחר, מחר היא תחזור, זה מה שנשאר. ובאופן כללי הכל עוד לא פתור, השמיים חולים, אבל מה עם השאר? האיש שלך שוב הולך לאיבור, להקה מתוקה צילם? בטח, איזו שאלה. צלצלם אותם יחד. אז הנה אנחנו כאן. אני ונועה, עוד פעם. לא, לא, זה תמיד יוצא כאילו אנחנו הומואים. תנגן ים השיבולים. טם טם. אני לא יודע את הטובים. גאי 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 ג